סימן תוף קוף למד ווב סעיף א', מי שצורך לרכויב במויד לטייל או לצוירך המויד ולא יניסו לו לכס ברגלוב, כלומר כך מבואר במשנה ברורה, אותו אדם לא רגיל ללכת ברגליו, יוכליתו אל ציפורני הסוס ולתקן ברגלוב. המשנה ברורה אומר שצריך לגרוס לתקן ברזליו, לתקן ברזליו של הסוס, ולא רק ברזליו אלא מותר גם לתקן את העוקף, את הרסן וכל צורכי רכיבה, ובלבד שלא יכוון מלאכתו במויד. ומותר לרכויב במויד אפילו מעיר לעיר, אפילו בחינום. אולי הביאור שאפילו בחינם שהוא לא מתפרנס מזה לצורך המויד גם מותר. המשנה ברורה מסביר שלכן רכיבה מותרת בכל המויד, כי אין ברכיבה בשבס וביום טב שום מלוכה מן התרא. האיסור ברכיבה על גבי בהמה בשבס או ביום טב זה רק משום שבוס, ומכיוון שכך לא גזרו על זה בכל המויד. הביאור הלוכה מוסיף שאם כך, אם סיבת היתר ברכיבה בכל המויד ומשום שאין ברכיבה מלוכה דאורייתא, לפי זה באופן שהוא מחמר, שהוא מחמר שיש בזה איסור מדאורייתא, אז אסור גם בכל המויד. בכל זאת הביאור הלוכה מקל גם במחמר בכל המויד מחמת ספק ספק. ספק אחד שמא הלוכה כהפויסקים שסוברים שאין אדם מצווה עליו דמחבר ביום טב. ספק נוסף שאולי לאו דמחבר נאמר דווקא ברשוס אורבים, והיום אין לנו רשוס אורבים דאורייתא. ויתר אומר הרמ"א, וכן נוהגו אלא שאוסור לתקן צורכי הרכיבה אם אינו רוכב לצורך או לטייל. אומר המשנה ברורה סעיף קטן א', לטייל, מי שצורך לרכויב במויד לטייל, והוא הדין לירויס פני חברוי, אבל להרוויח מומוין שלא יהיה לצורך המויד, מותר לרכויב, אבל לא יתקן צורכי רכיבה. כאשר הוא צריך לרכוב במויד לטייל או לראות פני חברוי, אז מותר לצורך כך אפילו לתקן צורכי רכיבה. אבל כאשר המטרה להרוויח מומון שלא לצורך המויד, הדין הוא שמותר אמנם לרכוב, אבל לתקן צורכי רכיבה אסור. כתוב כאן בביאור הלוכה שלטייל מארץ ישראל לחוץ לאורץ, אסור לתקן בשביל זה צורכי רכיבה. ואולי ביאור הדוב הורו ש... לצורך טיול מארץ ישראל לחוץ לאורץ יש בזה איסור, כמו שמבואר לעיל בסימן תוף קוף למד א' סעיף ד'. לצורך המועד ולא יניסו לו לכס ברגלוב, אבל שלא לצורך המועד, אוי שלא מועד לו לכס ברגלוב, אינו מותר רק הרכיבה, אבל לא לתקן צורכי רכיבה, הרכיבה עצמה אין בה איסור. תיקון צורכי רכיבה זה מותר רק כאשר יש כאן צורך, צורך טיול או לראות פני חברוי. ולתקן ברגלוב, צורך לא אמר, ולתקן ברזליו, וכן הוא בדפוס הראשון לתקן ברזליו של הסוס. ודווקא במדינויס שאבוני מצויים שום ואין הבאימויס יכול לא יסלי לך בלא ברזלים, אבל במקומות שהאפר תיכוח ואין אבנים מצויים שם ואין רגילים שם לעשות ברזלים אסור, כי זה לא נחשב לצורכי רכיב, אפשר להסתדר גם בלעדי הברזלים. ומותר לרכויב במויד אפילו מעיר לעיר דברכיבה ליקה שום מלוכה, ואם מותר לישא בעגלה בחינם עין בביאור הלוכה. בביאור הלוכה כתוב שאפשר להקל גם בלאו דמחמר, ושוויסס באמתוי, ולהוציא עגלה יש בזה בעיה של שוויסס באמתוי, אבל הביאור הלוכה מקל בזה מחמת ספק ספק. ספק אחד שאולי שוויסס באמתוי ומחבר לא נוהג ביום טף כמו בשבס, ספק שני שאולי אין לנו רשוס אורבים. ויתר סעיף בייס, מותר לסרויק אסוס כדי ליפויסוי. למה מותר לסרוק את הסוס כדי להפויסוי? אומר המשנה ברורה, הוא בכלל צורכי רכיבה שיתירו כשצריך לרכוב לצורך המויד או לטייל. מה החידוש שמותר לסרוק את הסוס? איזה איסור לכאורה יש בזה? ועין בבח דאפילו במסרק שמשיר נימין דביום טב אוסר משום פסיק רישה בכל המויד שור, כי זה בכלל צורכי רכיבה שליפות את הסוס. ויתר, אין מרביעין באימה במויד, אבל מקיזים לו דם ואין מונעים ממנה כל רפואה אפילו יש בה מלוכה. אומר המשנה ברורה, אין מרביעין, היינו שאין אוחזינה באימה להביא עליה זכר.
אבל מכניסים לדיר זכרים ונקבות ביחד ורובעין מעצמן. ועין בליהורה בשקוסף דודו אוסור להרביע ודווקא בשאר בהימות. אבל חמורה שטבעה, דאז אם לא ירביעו עליה כשהיא מתאבה לזכר תצטנן ותעקר, אז את דובור העובד, כמו שכתוב בהמשך, מותר להרביע או להודעה ודובור העובד, ובברכי יוסף מצדד לאחמיר גם בו זה. אשר הציון מוסיף, כיוון שהריף, הראש והרמב״ם והטור העתיקו בסתומה ולא חילקו בין בהימה לבהימה, שמה מיני שמחמירים בכל גבנה. למה זה לא דובור העובד? אינני יודע. במויד, דאין בו זה צריך המויד ולא ידובור העובד. על מה זה הולך? על אין מרבין באימו במויד, ובחוי למותר, ואין בזה משום פריצוסה, זה באביד את התאוריד. מלוכה דאוי ראיסה. עושים לצורך רפוע לבאימה, אפילו בדברים כאלה שיש בזה משום מלוכה מדאוי ראיסה. אין מוישיבים תרנגוילס על הביצים לגדל אפרויכים. למה אומר המשנבורה כשזה לא נחשב לצורך המויד ולא דובר העובד? ואם הוא ישיב או קוידם המויד ובורחו מעליהם, יוכוי להחזירו. למה יוכוי להחזירו? כיוון שיש בזה הפסד. אבל אוסור לא ישיב אחרס אפילו מייסו או ראשוינו. גם אם מייסו או ראשוינו אסור להושיב באימה תרנגולת אחרת, אפילו במקום שיש בזה הפסד, אומר המשנבורה, למה? כיוון שזה תרחי יסיירה. והוא שיהיה לו בתוך ג' יום אם לבריחה, אז הוא יכול להחזיר את אותה תרנגולת שישבה. אומר המשנבורה סיף קוטנטס, אין מוישיבין. אין מוישיבין תרנגולס על הביצים, דאינוי צוירך המויד ולא ידובור העובד. יוכוי להחזירו, תרנגולת שהוא הושיב אותה קוידם המויד והוא ברחה, אז יכול להחזיר אותה. מדסוס הממחבר משמד, אפילו לא ישבה תרנגולת עליהם עדיין ג' ימים, ולא נתקל כאילו הביצים לגמרי, שראוי עדיין למכור הביצים בזול, אפילו אוכי שורי, ועל כל פונים יש הפסד מועט אם לא יחזירנו. גם משום ההפסד המועט הזה, אף על פי שהביצים לא התקלקלו לגמרי, בכל זאת מותר להחזיר. ועין בראש וטור דמוכח מדייתום דיין להקל בזה רק לשיטתם דמלכס חולה מועד ומדרבונון. אבל אם נסבור דודו ירייסה, אין להקל להחזיר, רק אם ישבה כבר עליהם ג' ימים, דאז אין הביצים ראויים כלל להכילה, שהתחילו להתרקם, ועבדו ורא עובד אם לא יחזירנה. ואם כן, לפי מה שהבאנו לאל בריש סימן טוב קוף למד, דקמו ראשוי נמסויבים דמלכס חול המויד ומנטוירו, אין להקל בזה כי אם כשיש לו הפסד מכמו ביצים, ואז יש לי סמוך לאוכל אף תוך ג' יום אם לישיבו עושה. כלומר, אם אנחנו אומרים שמלכס חול המויד אסורה מדוי רייסה, אז צריך שיהיה הפסד יותר גדול מאשר אנחנו סוברים שמלכס חול המויד אסורה מדי רבונון. ויתר אחרס, להושיב תרנגולת אחרת אסור, אפילו אחר ג' יומים לישיבות או דפסדי לגמרי, אפילו אוכי אוסור, ואף דקול דובור העובד מותר בכל המועד. אז למה אסור להושיב תרנגולת אחרת אם הראשונה מתה? יש לו אמר דבתירחי יסיירה אין אתר אף בדובור העובד, וכאן זה נחשב לתירחי יסיירה. ואין בביור הלוכה בתורך ג' דאז מעני החזור וגם מן תורך כל כך להחזירו, אבל לאחר ג' יום עם אוסור אפילו יפסידו הביתים דאז תורך גודל בחזירה, וגם אפשר שלא יועיל כלל החזור שכבר עוזל חמימוסו ממנו.